על פי תאיר צריכה להתחתן מוקדם. ב-18 לחופה. אז אומר, איך לוקחים ילדים שיוודו בעזרת השם, שצריך חינוך והכל, ואתה מוסר את זה ביד צעירים. הם לא למדו על זה ולא היו בזה. איך אתה מקדיש אותם? שאלה טובה. זו ענה, להורים יש אהבה לילדים. אם אוהבים, אפשר הכל לעשות. האהבה מרוממת, מגדלת, מרוממת, מגדלת. זה האהבה שיש להורים. וזה, הוא הדין. אם למחנכים, למורות, יש להם אהבה לתלמידות. בין אם הם מביאות את זה בפועל, בין עד כמה שזה גם בהרגשה, בלב, זה מאוד עוזר לגדל את הילדים. ודווקא ילדים כאלה, יש הרבה פעמים חוש השישי, שמרגישות את הדברים. אז יסוד היסודות שידעו שעושים פה דבור נסגובים, בעזרת השם יזרח, ולכן חיסקו ואימצו מעלה בעזרת השם יזרח, ושכרכם רב מן השמיים.